שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. אנחנו פה בשידורי קול אחר בתוכנית מיוחדת שתעסוק בנושא קטינים במרחב המקוון בשיתוף עם המשרד לביטחון פנים. כיום הגלישה באתרי אינטרנט וברשתות החברתיות עלולה לטמון בחובה סכנות רבות, מה שהופך את הנושא לאקוטי ולנוכח בחייהם של הורים, ילדים ומורים. בשידור היום ננסה לגעת בתופעה, לרדת לעומקה והשלכותיה ובעיקר להבין איך ניתן להפוך את מרחב הגלישה באינטרנט לבטוח עבור ילדים ונוער. נמצאות איתנו פה באולפן דוקטור נאוה כהן אביגדור, ראש תחום מידע, מחקר ושיתופי פעולה במטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת, ודוקטור נילי שטיינפלד, ראש מסלול תקשורת דיגיטלית בבית הספר לתקשורת באוניברסיטת אריאל. שלום. שלום רב. היי נאוה, אנחנו נתחיל איתך. קודם כל, אם תוכלי לספר לנו טיפה מה זה המטה הלאומי? המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת, זה מהלך של מדינת ישראל, הובלת המשרד לביטחון פנים ומשטרת ישראל, עם שותפים משמעותיים כמו משרד החינוך, משרד הרווחה, משרד הבריאות ומשרד המשפטים, לתת מענה לכל הילדים ובני הנוער, לכל הקטינים, בנוגע לפגיעות ברשת. אנחנו למעשה הכתובת 105, מוקד 105, 24/7, לכל טווח הפגיעות בקטינים ברשת, בין אם זה פגיעות אזרחיות ובין אם זה פגיעות פליליות, עבירות פליליות. איך המטה הזה בנוי? מה מרכיב אותו? המטה הלאומי בנוי מגוף מטה מקצועי שפועל ברמה לאומית, מיחידה מבצעית, יחידה מבצעית שממש יש בה מפלג חקירות, מפלג מודיעין, כל מה שמרכיב יחידה מהסוג הזה, ויש לנו גם את המוקד, מוקד 105, שהוא חלק מתוך היחידה, והמטה הלאומי הוא ייחודי במבנה שלו ברמה הבינלאומית. אין עוד גוף כזה בעולם. הוא ייחודי מסיבות... מה הייחודיות שלו? ראשית, שוטרים ואזרחים עובדים ביחד. מקום עבודה משותף שבו כל אחד מהעובדים מביא את היכולות של הגוף שאותו הוא מייצג, כל המשרדים והגופים שציינתי. בנוסף, ההחלטה מהרגע שיצאנו לדרך, זה שאנחנו ניתן מענה לכל טווח הפגיעות בקטינים ברשת, לאו דווקא פגיעות פליליות. אנחנו חושבים שלא שההגדרה האם פגיעה היא אזרחית או פלילית, לא היא מעידה על עוצמת הפגיעה, ולכן גם במקרים של חרם ונידוי ושיימינג, ביוש, לעתים יש פגיעה מאוד קשה שצריך לתת לה מענה, גם אם היא לא מוגדרת פלילית. אני אשאל איזה בחוק? יש טיפול שהוא טיפול הוליסטי, יש הסברה, יש חינוך, יש פעילות שונה, משהו פלילי אז כמובן הוא במסגרת המענה והחוק, הטיפול בהיבטים האלה. דבר נוסף שאני רוצה להגיד זה שהמוקד עצמו שעובד מיום ההשקה ב-19 לנובמבר 2018, עובד 24/7, אפשר להתקשר אלינו לאורך כל שעות היממה, והייחוד הנוסף בו זה שמעבר לשוטרים שיושבים בקו הראשון שהם עברו הכשרה ייעודית לעולמות התוכן האלה, יש דסק שותפויות שבו יושבים הנציגים של כל המשרדים השותפים. איזה משרדים? משרד החינוך, משרד הרווחה, משרד הבריאות באמצעות היחידה למניעת אובדנות והפרקליטות. אנחנו מקבלים מענה של כל הגופים האלה בהובלה של המשרד לביטחון פנים, ראש דסק השותפויות היא מהמשרד לביטחון פנים, ובאמת יש פה טיפול הוליסטי בצורה שהיא יוצאת דופן וייחודית. לכל המטה הלאומי, למעשה מי שקובע את המדיניות זה ועדת היגוי שבראשה עומד מנכ"ל המשרד לביטחון פנים, וחברים בה המפכ"ל ומנכ"לים של משרדים שותפים או הנציגים שלהם, נציגים בכירים ועוד גורמים נוספים. מעניין אותי איך באמת עובד השיתוף פעולה הזה, את אומרת שיש נציגים של משרד החינוך, משרד הבריאות, משרד הרווחה, איך אתם עובדים ביחד, איך זה נראה? יצאנו לדרך עם הרבה רצון טוב, וזה מה שמנחה אותנו, שאנחנו באמת לקחנו על עצמנו משימה חשובה ואתגר גדול, וכולם מכוונים לאותה מטרה. זה מורכב,
לכל גוף יש את עולמות התוכן שלו ואת הטריטוריה שבה הוא יותר מוביל ויותר מומחה. לכל גוף יש את הטרמינולוגיה ואת השפה המקצועית שלו, אבל למדנו לעבוד ביחד, ויש בזה דבר מדהים, כי סך השלם הוא גדול מסך כל חלקיו, וכל גוף מביא את העוצמה שלו, כאשר ביחד השרת מידע, למידת הטרמינולוגיה והמורכבויות של הגופים הנוספים, נותנת לנו יכולת לתת מענה רגיש יותר, שלם יותר, ואנחנו רואים בזה הרבה מאוד עוצמה ביכולת באמת לקחת פנייה, ולא להסתכל עליה רק בהיבטים של, למשל, משטרה פלילי או לא פלילי, אכיפה או, ולא רק חינוך או הסברה, אלא משהו שלם, הוליסטי, שכולם ביחד נותנים מענה רחב לכל פנייה, לכל אירוע. אנחנו כבר נחזור אלייך. נילי, את עוסקת במחקר מאוד מעניין בכל התחום הזה של פגיעות ברשת, איך הילדים, איך ההורים תופסים את הפגיעות, מה הם חושבים על כל נושא, אז תוכל להסביר טיפה על המחקר? כן, אני ערכתי מחקר שבעצם רציתי לראות באמת גם את הפערים בין בני הנוער והילדים לבין ההורים והמורים, וגם לגבי התפיסות, החששות והמסר החינוכי שעובר בשיחות האלו בין הורים לילדים בנוגע לגלישה בטוחה. המחקר נערך בעצם בשני שלבים. עשינו סקר בקרב ילדים ובני נוער בגילאי 9 עד 17, ובו שאלנו את הילדים עצמם על השימושים שלהם, על החששות שלהם, ועל פיקוח ותיווך של ההורים, של המורים, עד כמה הם מעורבים בגלישה שלהם. ואחר כך ערכתי רעיונות עם 20 ילדים, 20 הורים של אותם ילדים, ו10 מורים שהם גם מורים ומורות שמתעסקים עם האוכלוסיות בגילאים האלו, וגם רובם הורים בעצמם לילדים בגילאים האלו. אז מאיזה כובע הם ענו, מהכובע של המורים או מהכובע של ההורים? אז הם החליפו. שאלנו אותם גם כהורים וגם כמורים. ובאמת גילינו, ככה גיליתי הרבה דברים מאוד מאוד מעניינים בהקשרים האלו. עניין אותי מאוד לבחון את ההבדלים המגדריים, איך בנות שונות מבנים גם בשימושים, גם בחששות, גם בתפיסת הסכנות. ונראה לי שמצאת כמה הבדלים. כן, אבל נתחיל מההתחלה. כשאת שואלת בצורה מפורשת בני נוער וגם את ההורים שלהם וגם הורים, אם חושבים שיש הבדלים, אז התשובה הראשונה שאת מקבלת בכל הרעיונות היא לא, אין הבדלים. אנחנו יודעים שכולם חשופים לאותן סכנות, ואנחנו יודעים שכולם מתעניינים באותם דברים, כולם גולשים ועושים אותם שימושים, ואז כשממשיכה השיחה, אז את מגלה שיש בעצם שיש תפיסה מאוד, מאוד עקבית לגבי ההבדלים שקיימים. גם בסקר בנות העידו שהן עושות פעילות יותר חברתיות, יותר תקשורתיות, הן יותר ברשתות החברתיות, הן מבלות שם יותר זמן, ובנים יותר פעילים במשחקים, גם לבד וגם ברשת. זה מוביל למין תפיסה שבנות חושפות יותר מידע ובנים פחות, כי כאילו במסגרת של משחקי רשת זה לא נתפס כזירה של תקשורת עם משתמשים אחרים, למרות שבפועל אנחנו יודעים שכן. את אומרת תפיסה כי זה לא באמת נכון. יש הרבה מחקרים בתחום שכשהם נכנסים ככה יותר לפרטי פרטים, מגלים שלמשל, זה נכון שנשים נמצאות יותר ברשתות חברתיות, אבל יש פרטי מידע שנשים חושפות פחות אודות עצמן ברשת, הן מפעילות מנגנוני הגנה יותר נוקשים, וגם מחקרים שנעשו על בני נוער בהקשרים האלו מצאו דברים דומים, אבל כן יש תפיסה כללית רווחת כזו שבנות או בנות נוער הן יותר עלולות להיות יותר קורבנות של פגיעה מזרים ברשת, וראינו את זה גם בראיונות וגם בסקר, שיש יותר פיקוח על בנות בנוגע לאיזה מידע הן חושפות לגבי עצמן ברשת. אל תכתבי פרטים אישיים, אל תכתבי את השם שלך, הרבה יותר מהמסר שבנים מקבלים בהקשר הזה. ממי מקבלים את המסר הזה? בעיקר מההורים. עוד מעט אני אגיע גם לבתי הספר, בבתי הספר כל ההתעסקות בזה היא טיפה שונה. אני שנייה עוצרת אותך, את אמרת שיש תחושה שבנות עלולות להיפגע יותר. בנתונים שיש לנו, נאווה, מה אנחנו רואים? אז בנתונים שאנחנו מכירים, ולא רק אנחנו,
נערות, ילדות, קטינות נפגעות יותר באופן מובהק. אם אנחנו בוחנים את הפניות למוקד 105, נערות וילדות נפגעות באופן מובהק יותר מנערים וילדים. דרך אגב, לגבי מה שציינת ביחס לפיקוח של ההורים, אז באופן טבעי הורים אולי יותר דואגים לבנות, לילדות, גם במרחב הפיזי, לאו דווקא במרחב המקוון. אנחנו יכולים גם להגיד ברמה המגדרית שלפי הנתונים שלנו, בנים, נערים וגם בגירים יותר, כי הפוגעים הם, לגבי נפגעים אנחנו נותנים מענה לקטינים, אז זה עד גיל 18, אבל פוגעים הם גם מבוגרים יותר, בהחלט גברים, נערים, ילדים, נערים, גברים, פוגעים באופן מובהק יותר מהמין השני. אז מבחינה מגדרית זה קצת, את יודעת, זה משתלב גם במה שאנחנו מכירים בעולם הפיזי, ואנחנו חיים בעידן של מיטו, לגברים יש לעשות עוד הרבה עבודה. אני רוצה להשלים, אני קודם כל באמת אני מסכימה, וזה באמת נראה לי גם ככה מין תחושה טבעית כזו, אבל אני כן רוצה להשלים על זה ממחקרים, נאווה נותנת את הנתונים לגבי באמת, כמו דיברנו על זה מקודם לפני השידור, נתונים מהמידע שמגיע כבר לשלבי הדיווח. מפניות שמגיעות. מפניות, כן, ואני מכירה יש פרויקט מאוד מאוד גדול שנקרא EU Kids Online, שזה פרויקט כלל אירופאי שעוקב אחרי ילדים ברשת, והנתונים שלהם מאוד מעניינים בהקשר הזה, כי למשל לגבי שאלות ששואלות ילדים ובני נוער, האם הם שוחחו עם גורם זר שהם לא מכירים ברשת, ואם הם נפגשו עם מישהו שהם הכירו ברשת ולא הכירו קודם, הנתונים מאוד דומים בין בנים לבנות. כלומר, מבחינת סכנה, בהקשרים של פדופיליה, בהקשרים של זרים שנגשים אליהם ברשת, אז ברמה הבסיסית, עוד לפני שלב הפגיעה, אבל ברמה הבסיסית, בנים ובנות נמצאים באותה קבוצת סיכון, אבל הם לא נתפסים ככה באמת. אחד הסיטוטים שאני ממש זוכרת מהמחקר שלי, ששאלנו הורים לגבי שימושים, אז אחת האימהות אמרה, תראו, בנות גולשות, בנים משחקים, כלומר, בנות עושות את הדברים באמת של הגלישה, ובנים רק משחקים, למרות שאנחנו יודעים שפורטנייט מגיע עם סק המסוכנות שלו בפני עצמו, זה לא רק משחק. בהחלט. ההורה שאמר, אין שום הבדלים, אבל תראי, ברור שהבנות שלי, אני יותר מפחד ממה שהם יעשו, והבנים שלי, את יודעת מה הם עושים באינטרנט. כלומר, באמת התפיסה הזאת היא שאנחנו צריכים להגן על הבנות יותר, והבנים הם שובבים. אני יכולה להגיד שבמסרים שאנחנו רוצים להעביר, וחשוב לנו להעביר, זה שכל ילד עלול למצוא את עצמו נפגע ברשת. זה לא קשור אם הוא מקובל או לא מקובל, זה לאו דווקא קשור למראה שלו. כל אחד מהילדים עלול להיות חשוף לפגיעה ברשת, ולכן כשאנחנו פונים לקהל הזה של ילדים ובני נוער, אנחנו מבקשים מכולם ללמוד לגלוש בצורה זהירה ובטוחה, ולהגן על עצמם, וזה לא, שוב, זה לא מופנה לקבוצה כזו או אחרת, זה מופנה לכולם. באמת, בוא נראה מין פרסומת, תשדיר כזה שהמטה הלאומי להגנה לילדים הפיק, פרסומת שבעצם בדיוק מראה את זה, מזהירה. מתוך קמפיין ההשקה שלנו, של המטה הלאומי. בזמן ארוחת הערב קיבל דניאל, בן 14, הודעות מלחיצות על תמונות חושפניות שלו שהופצו בכמה אתרים. דניאל נעל את הדלת והסתגר בחדרו למשך שעות. כשלא פתח את הדלת להוריו, הם חשדו שקרה משהו. דיווח למשטרה ופעילות מאומצת הביאו להסרת התמונות מהאתרים. מפיץ התמונות, אותר מנחקר. המשרד לביטחון הפנים מציג 105, המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת. לסיוע חייגו 105. בימים קשים. נאווה, זה באמת כזה פשוט? זהו, עכשיו מישהו פרסם תמונה שאני לא מרוצה ממנה, אני מרימה אליכם צלצול ואתם מטפלים בזה?
אין כאן כוונה להציג משהו פשוט, יש פה שפה תקשורתית שמעבירה מסר שיש כתובת ויש מי שיעשה הכל כדי לתת את המענה. אנחנו למדנו שגם פגיעות שהן לא פליליות הן מאוד קשות גם לנפגע וגם לסביבה שלו, והטיפול צריך להיות טיפול שלם, שהוא לעתים גם מאוד מורכב, ובטח כשמדובר בצורך להתערבות באירועים פליליים, בהסרת תכנים, אנחנו יודעים לעשות את הדברים האלה. למשטרת ישראל יש את כל הכלים הדרושים לכך, אבל אנחנו יודעים שיש דברים שעולים לרשת ולא ניתנים להסרה. ולכן כל הכוחות ביחד, אנחנו משלבים ידיים כדי לתת מענה מתכלל. פגיעה כזאת דורשת ממשרד החינוך להתערב, והם מתערבים, והם נותנים מעטפת בתוך בית הספר. אם משרד הרווחה צריך להתערב בהיבטים שלו, שום דבר הוא לא פשוט ושום דבר הוא לא קל, במיוחד כשיש לנו ילדים שנפגעו. יש דברים שכמובן יותר פשוט לטפל בהם, אבל אנחנו מלווים את הטיפול באמת במספר מישורים, ואנחנו נותנים, כאילו, מבחינת הקטגוריות, גם לכל אירוע פלילי יש את הפן האזרחי. את הזכרת את המעטפת שמשרד החינוך נותן, ואת נילי דיברת עם מורים. איך הם מתמודדים באמת עם הנושא הזה? כן, אז המורים שראינו אותם הביאו, וגם ההורים, הביאו תסכול ממש עמוק. משרד החינוך מנסה להתמודד עם התופעה, אבל יש מין תחושה שאין איזה מסגרת אחידה, אין הכשרה שנותנת למורים עצמם את הכלים להתמודד ולהנחות. אנחנו ממש ככה עובר בתוך כל הרעיונות, גם הילדים, גם עם ההורים וגם עם המורים, מין תחושה ש קודם כל, הטיפול הוא טיפול מאוד ספורדי. כל בית ספר ככה בוחר לעצמו מקומית איך הוא מטפל ואיך הוא מתעסק. הרבה פעמים זה פועל יוצא של מורה שהחליטה לקחת את הנושא הזה על עצמה ונורא נורא חשוב לה, או יועצת שככה מבינה ככה יותר עניין. הרבה מאוד מהפעילות שמתבצעות בבתי הספר הן פעילויות שמבוססות על מין הפחדה כזאת, על מין יצירת פאניקה אצל הילדים, בעיקר אצל הילדים הקטנים, מביאים שוטר. מביאים שוטר לדבר עם הילדים, הוא בא ומספר להם על מקרים שילדים שרצו להתאבד בגלל משהו נוראי שקרה להם. והפעילויות האלה הן פעילויות, לא דיברנו עם ילד אחד שלא עבר פעילות כזאת, כלומר זה משהו שכל בית הספר מתעסקים איתו, אבל באמת כל בית ספר לוקח את זה לדרך שלו, והמורים הביאו תסכול מכך שהם לא יודעים עד כמה מותר ואסור להם ונכון להם להתערב. למשל, מורה אומרת לנו, הייתה איזושהי מקרה של ילדה שפגעו בה, אבל בחופש הגדול. מה אני עושה? מותר לי להתערב? אסור לי? אני חייב לי, אני רוצה להתערב, אבל האם משרד החינוך יגבה אותי? האם מותר לי? האם אסור לי? מאוד לא יודעים מה עם הגבולות ואיך להתמודד. הם גם לא יודעים כל כך איך לאכול את זה. מה כיום כן קיים? אם אני יכולה להתייחס רגע לפעילות של משרד החינוך במסגרת המטה הלאומי, יש אצלנו ראש תחום חינוך שהיא ערוץ וקשר ישיר למשרד החינוך. משרד החינוך הוא גורם מאוד משמעותי במטה הלאומי, מאוד משמעותי. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לפרטים שנוגעים למחקר, אני רוצה להגיד דברים מתוך ההיכרות שלי ומתוך מה שאנחנו רואים בשטח. משרד החינוך מאוד מעורב, מאוד מודע לנושא ועושה אין ספור פעילויות לאורך כל השנה וגם ב-MSC. יש חוזר מנכ״ל שהתעדכן ביחס לשינויים הטכנולוגיים שקורים ולכל המורכבות של הנושא הזה, ויש הנחיות ברורות בתוך משרד החינוך. בעבודה המשותפת איתנו, אנחנו רוצים לעשות דבר נוסף, חדש, להגביר את הפעילות, ולמשל השידור הזה הוא חלק ממכלול פעילויות שאנחנו עושים בצורה משותפת, שיתופי פעולה שחלקם גם בהחלט קשורים לפעילות בתוך משרד החינוך. יש פה פער דיגיטלי לגבי אוכלוסייה בוגרת יותר ואוכלוסייה הצעירה יותר. הפער הדיגיטלי הזה חוצה
משרדים, מקצועות. מה הכוונה? שהמורים לא תמיד יודעים? זה לא רק המורים. את נתת פה דוגמה, מגיע שוטר ומפחיד, או מגיע, המורה לא בדיוק יודע. אז גם משטרת ישראל, גם משרד החינוך, עושים את כל הפעילויות שצריכות לעשות, כדי באמת לדבר בשפה של הילדים, להגיע אליהם בגובה העיניים, אבל עם המסרים הנכונים. כולנו, הסביבה הטכנולוגית משתנה, השמות של האפליקציות מתחלפות בצורה מאוד מהירה, וכולנו לומדים את המרחב הזה ולומדים לתת את המענה הדרוש. כן, כשאני אומרת שיש פער דיגיטלי, בהחלט אנשים מבוגרים יותר, פחות מכירים את האפליקציות ואת הזירות שהילדים נמצאים בהם. אנחנו, כאחת המשימות שלנו, ושוב, בשיתוף פעולה עם משרד החינוך ועם כל המשרדים האחרים, זה להעביר את המסרים לגבי הזירות, לגבי האיומים בתוך הזירות, איך להתמודד, איך להימנע מפגיעה, לדעת שיש למי לדווח, וזה עבודה, זה ריצה למרחקים ארוכים, זה לא זבנג וגמרנו. אני חושבת שמה שאנחנו עושים פה זה דוגמה אחת קטנה להעביר מסר, להעביר מידע, וגם המחקר צריך ללוות את כל הפעילות הזאת כדי שנדע איפה יש פערים, איפה צריך לעשות יותר, בתוך המערכות ובאופן לאומי. את הזכרת שאנחנו לא עומדים בקצב של כל הפלטפורמות והרשתות החברתיות שנפתחות. אנחנו רואים איזה הבדל נילי בין רשת חברתית אחת או אחרת. כאילו יש רשת שהיא צפויות להיות בה יותר פגיעות, שהיא יותר מסוכנת. אז כן, אז באמת מעלו כמה דברים מעניינים בראיונות. אני מניחה שגם בטח נעבוד אוכל אחרי זה לתת נתונים על ממש על איזה רשתות מכחבות בפניות. קודם כל אנחנו יודעים שבני נוער היום עושים שיפטינג, הם יוצאים מפייסבוק איפה שאימא וסבתא מצ'טוטטת אתם בהודעות, ועוברים לפלטפורמות אחרות, אינסטגרם הופכת להיות מאוד מאוד פופולרית, וכמובן וואטסאפ היא כאילו, היא לא בדיוק רשת חברתית, אבל היא נתפסת כרשת חברתית. כשמדברים עם ילדים ועם בני נוער, הם תופסים למשל את פייסבוק כרשת יותר חודרנית או יותר פולשנית, כי בפייסבוק כותבים טקסט ואינסטגרם זה רק תמונה, שכמובן שרק תמונה הזאת יכולה להיות, תמונה יכולה להיות שווה 1,000 מילים, נכון? ומאחורי התמונה גם יש עוקבים, שאני באינסטגרם הרבה יותר קשה, בעיקר בגלל הנורמה, בגלל האווירה והתרבות של הרשת, יש הרבה פחות ידיעה, אני הרבה פחות יודעת מי עוקב אחריי מאשר בפייסבוק, אז דווקא שם יש סכנה שלא נתפסת כסכנה, כי זה רק עוקבים. ואחד הדברים המעניינים שמצאנו זה ש... יש איזה מדרג של פחד. כלומר, אם הדבר הכי מפחיד זה שאדם זר ידפוק על דלתי, כמובן, אז הבא בתור זה שהוא ידע את מספר הטלפון שלי. אז בגלל זה, למשל, וואטסאפ היא מקום יותר, נתפס כמקום יותר מסוכן, כי יכול להיות שמישהו יכתוב לי הודעה, והוא לא רק, היא לא רק תגיע, כאילו, אני לא רק אראה את ההודעה, הוא יודע את מספר הטלפון שלי אם הוא יגיע אליי, והודעה ברשת חברתית, כמו באינסטגרם או בפייסבוק, זה קצת פחות מפחיד, כי לא יודעים את מספר הטלפון שלי. כלומר, יש איזו מין תפיסה כזאת של ככל שמספר הטלפון זה איזשהו צעד נוסף של התקרבות אליי, למרחב הפיזי שלי, ממש לפגיעה בפרטיות הפיזית שלי. אם אנחנו מדברים על התפתחות טכנולוגית, אז זה לאו דווקא איזה עוד אפליקציות נוספות ומתחלפות. מה שנילי כאן אמרה, זה ביטוי, למשל, אנחנו עוברים משפה שהיא יותר יותר טקסטואלית, לשפה שהיא יותר ויזואלית. וזה אומר שתמונה מעבירה מסר ועלולה להיות אירוע פוגעני, לא פחות מטקסט או מכללה. זאת אומרת, אנחנו חייבים ללמוד את המטריה ולהבין שזה כבר לא רק מילים וטקסטים, אלא גם חומר ויזואלי הוא חלק מעולם התוכן שלנו. ולגבי הזירות עצמן, אני לא הייתי מתייחסת לזירה כזו או אחרת, כי צריכים לדעת שגם יש זירות שבהן יש מיליונים, ויש זירות שבהן יש עשרות או מאות אלפים, וצריך להבין את יחס הפגיעה ביחס לתעבורה שיש באותה זירה. אז מה שבעיניי חשוב להעביר זה באמת מסרים של המאפיינים של הזירה. וככל שיש מאפיינים של אנונימיות,
ככל שיש מאפיינים שמאפשרים באותה זירה להתקשר עם זרים או לחשוף פרטים, אנחנו רוצים לבוא ולהגיד לאוכלוסייה בכלל, פה שתדלק נורה אדומה. בסביבה שהיא מאפשרת אנונימיות, עלולות להיות פגיעות כי זה אנונימי, ומי שמסתתר מאחורי האנונימי מרגיש, מאחורי האנונימיות, יכול להרגיש יותר בטוח לפגוע בלי שהוא יתפס. ואם זו זירה שמאפשרת לך או מעודדת אותך להתחבר לזרים, אז תעצור לפני שאתה מתחיל לדבר עם מישהו שאתה לא יודע מי הוא ואולי הוא מתחזה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לסגל לעצמנו התנהגות יותר שקולה, יותר, עם יותר חשיבה ביחס למאפיינים של הזירה, כי בסופו של דבר הטכנולוגיה היא ניטרלית. השאלה מה אנחנו כבני אדם עושים עם אותה טכנולוגיה, וככל שנכיר יותר טוב עד כמה המאפיינים של אותה זירה או של אותה טכנולוגיה יכולים לאפשר לנו להציף בפנינו סכנות, שם אנחנו צריכים להיות זהירים יותר. אוקיי, מצטרפת אלינו עכשיו ניצב משנה אתי בצר, מפקדת יחידה 105 להב 433. שלום אתי. שלום, צהריים טובים. היי, אז נווה הסביר לנו קודם על המטה הלאומי להגנה לילדים ברשת. תסביר לנו את מהצד שלך, באיזה תחומים את עוסקת בתוך המטה? אוקיי, בתוך המטה להגנה לילדים ברשת, יש גם את היחידה שנקראת יחידה 105. אנחנו נמצאים ביחידה הגדולה של להב 433, אנחנו היחידה השמינית. בעצם היחידה הוקמה להוביל שינוי אסטרטגי, כמובן, כמו בטח שנבה דיברה על זה, במדינת ישראל, בתחום, אנחנו עוסקים בעיקר בעקיפה של תופעות אלימות ופשיעה ברשת כנגד ילדים ובני נוער. אנחנו בעצם, הנוכחות שלנו רוצים לתת חיזוק לתחושת הביטחון של הציבור, גם במשטרה וגם בתוך המערך האזרחי. אני יכולה לספר איך היחידה נראית, וככה תבינו שיש לנו מספר זרועות שאנחנו עוסקים בהן על מנת לתת לציבור את תחושת הביטחון. אז מה באמת הזרועות האלו? אוקיי, בתוך היחידה יש לנו שלוש זרועות מרכזיות. זרוע אחת זה זרוע החקירות, שעוסקת בנושא כל הפדופיליה ברשת. ראו ערך מעצרו של בזמנו מאמן הכדוריד בנו ריינורן, במעצר שביצענו אתמול. יש לנו הרבה אירועים שטיפה... איזה מעצר ביצעתם אתמול? אתמול ביצענו מעצר של חשוד שכרגע אי אפשר לתת את הפרטים המדויקים כי זה תחת חיסיון, אבל גבר מבוגר שיצר פרופילים מזויפים דרך האינסטגרם, וככה הכיר בנות צעירות בין גילאים 12-17, וביקש מהן לשלוח לו תמונות אינטימיות שלהם ומעשי שיעשו בעצמם מעשי אינוס שונים, ולשלוח אליו לנייד. אז אתי, בוא ניקח שנייה את המקרה שהצגת עכשיו ותכניסי אותנו קצת ב... אולי בדרך פעולה שלכם, איך אתם עולים על כזה דבר, האם אתם מגיעים אליו בגלל פניות ספציפיות על אותו בן אדם, או שיש לכם כל מיני שתולים ברשתות, איך זה... אוקיי, אז יש לנו, את כל מה שאמרת זה נכון, אני אתרגם את זה לספה קצת יותר מקצועית. יש לנו מספר אפיקים שאנחנו מקבלים מהם מידעים, בין אם זה מידע מודיעיני או מידע חקירתי. בתוך היחידה יש את מוקד 105, שמוקד 105 מקבל, כולם יודעים, פניות מהציבור. בין אם זה הורים, בין אם זה ילדים שנפגעים, יועצים חינוכיים, כל הציבור בעצם מוזמן להתקשר. כל מידע שנכנס למוקד הוא המועבר אלינו ישירות, יש את מפלג החקירות ומפלג המודיעין, אנחנו מאבדים אותו ומחליטים באיזה רמה עובדים מולו. בין אם זה ברמה של המרחבים הטריטוריאליים ברחבי הארץ, ובין אם ברמה של היחידה.
לדוגמה, באירוע הזה של המעצר של אתמול, זה אירועים שקיבלנו לתוך המוקד, ואחרי שבחנו אותם ברמה המודיעינית, אנחנו הגענו למסקנה שזה מספיק גדול שזה ייחקר ביחידה הארצית, והתחלנו לעבוד על זה. יש מידעים שאנחנו מקבלים מאנשי מקצוע יהודיים, שוטרים שעוסקים בתחום הזה. זה כמו אנשי ניטור בתוך הרשת, בתוך הדארקנט, אנשים שמפעילים מודיעין יומינטי, וגם יכולות של סוכנים כאלו ואחרות. יש לנו עוד יכולות שאנחנו מקבלים מתחום החקירה, מתוך התחנות. אנחנו מקבלים הרבה מידעים, ומתוך המידעים האלו אנחנו מאבדים אותם ויוצאים לעבודה. אוקיי, נווה, על כמה מקרים כאלו אנחנו מדברים? כמה פניות יש אליכם? אנחנו, הנתון שאנחנו יכולים להציג זה שמתחילת הפעילות של המוקד, אבל אני מדברת על השישי לשני 2018, שאז הוא נפתח בסוג של הרצאה שקטה עוד לפני היציאה והשקה לציבור, עד היום לאורך כשנה אנחנו מדברים על כ-3,000 פניות. וואו, זה הרבה. בהחלט. וזה הולך ועולה, המודעות הולכת ועולה. אנחנו צריכים לעשות את העבודה שלנו להגיע לכלל הציבור, שכולם יכירו אותנו. כל אירוע כזה, כמו שאתי סיפרה כרגע, הוא מעלה את המודעות ליכולות שלנו ולנוכחות שלנו. ואחת המשימות המשמעותיות שלנו זה להגביר את הדיווחים, להגביר את רמת הדיווח, ולתת לכל ילד במדינת ישראל את התחושה ואת ההבנה ואת הידיעה שיש מי שיקבל את הפנייה שלו וייתן לה את הטיפול הטוב ביותר. אז אתי, אני רוצה לשאול אותך, מתוך 3,000 פניות כאלה, כמה פניות באמת בסוף מקבלות מענה, נסגרות, מטופלות על הסוף? אוקיי, קודם כל, כל 3,000 הפניות מקבלות מענה כזה או אחר. ואז לנו יש בעצם 3 צירים שאנחנו מטפלים בפניות האלו. יש את הציר שהוא ציר החירום, שאירועים שנכנסים, שילדים מעלים פוסטים אובדניים בעקבות צרות כאלו ואחרות, ומבקשים לסיים את חייהם. כשאירוע כזה מגיע לנו שילד מעלה איזשהו פוסט, אנחנו כמובן מבצעים פעולות להצלה, מאתרים את הילד, משגרים ניידת, ונורא חשוב לספר שבמוקד שלנו ב-105, יש את דסק השותפויות. המערך הוא מערך לאומי, הוא לא רק משטרתי. אצלי בתוך מוקד 105 יושבים משרדי הממשלה השונים, נציגים בכירים של משרד הרווחה, של משרד החינוך, משרד הבריאות, ומי שמנהל את הדסק השותפויות שלו זה המשרד לביטחון פנים. וברגע שנכנס אירוע חירום על ילד שהביע איזשהו מצוקה ורוצה לשים קץ לחייו, אנחנו שולחים ניידת, מאתרים את הילד, מצילים חיים, אבל יחד עם זה אנחנו גם בודקים מה הביא את הילד למקום הזה. ואז כאן נכנס לפעילות הדסק שותפויות. הוא בודק מה הרקע שהביא אותו, איזה מניפולציה קרתה שהילד רצתה להגיע לזה, בין אם זה איזשהו אירוע של חרם חברתי שקרה, או איזושהי התעללות פיזית כזאת או אחרת בתוך הבית. ובהתאם לתוצאות, אותו משרד נכנס לטפל, או לפעמים כולם ביחד. גם משרד הרווחה בודק מה קורה בבית, גם משרד החינוך בודק מה קורה בבית הספר, ואנחנו נותנים טיפול הוליסטי לאותו אירוע, לאותו קטין. יש לנו פניות שהן פניות משולבות, מה זאת אומרת? פליליות, וכל אירוע פלילי הוא גם אירוע אזרחי. אם לדוגמה, אני אתן, ילדה שהחליטה שהיא רוצה להיפרד מהחבר שלה, ובעבר, ברגעים אינטימיים, היא שלחה לו תמונות עירום שלה או סרטונים, הוא החליט שהוא סוחט אותה ואומר לה שאם היא תעזוב אותו, הוא יפיץ את התמונות שלה ברשתות החברתיות. הילדה מגישה אלינו תלונה, או יוצרת קשר עם 105. כמובן אנחנו מגיעים לאותו בחור, ודרך כל האפליקציות, כשאנחנו עושים את כל הראיות, ואנחנו פותחים בחקירה. כמובן שהאירוע פה הוא פלילי, אבל הוא תמיד, אבל תמיד יהיה משולב אזרחית. אנחנו נבדוק
אם במידה וכבר נשלחו התמונות, האם הנערה צריכה עזרה בהסרת התכנים, האם הנערה צריכה סיוע נפשי בעקבות זה שהתמונות שלה פרסמו, האם המשפחה צריכה עזרה, האם היא צריכה סיוע בבית הספר, על כן תמיד האירועים שלנו הם משולבים. והאירוע האחרון, והוא באמת הייחודי מסוגו בעולם, בגלל זה המוקד הוא מוקד אחד כזה מסוגו בעולם, זה הפניות האזרחיות אלינו על עבירות חברתיות של שיימינג ובולינג. שאני חושבת, אני באמת עוצרת אותך שנייה איתי, כי אני אומרת, אני בתור ילדה, ואני משתפת פה גם אתכם, נילי ונבה, אני לא יודעת אם הייתי, אם עכשיו מישהו היה מכניס אותי לאיזה קבוצת וואטסאפ, ולא יודעת מה, מעלה תמונות שלי ומתחיל, וכולם היו יורדים עליי ועושים עליי איזה לינץ' חברתי. לא הייתי חושבת שיש לי מישהו מה לעשות עם זה. אני יכולה לבכות למורה ולהיות השטינקרית, ונראה לי שהפתרון שהייתי בוחרת זה לא להגיע יותר בחיים לבית ספר, אבל מה, איזה מין מענה באמת אני יכולה לקבל על כזה דבר? אז זה בדיוק מה שהתחלתי להגיד, הנושא האזרחי, אני קודם אסביר ואחרי זה אתן דוגמה נפלאה, שאנחנו מקבלים הרבה מאוד קריאות, לנבה יש את הנתונים, אני יכולה להגיד לך שזה כמעט שליש מהקריאות שלנו, שהן בעבירות חברתיות של המשטרה, אין סוג של בנפיט לטפל בהם, זה בכלל לא בתחום ההתעניינות שלה, אבל מה מיוחד בזה? כשאנחנו מקבלים פנייה כזאת על חרם, או על הצקה רשתית כזאת או אחרת, מה שאנחנו עושים, אנחנו מקבלים את האירוע ושואלים את אותו ילד האם הוא שיתף אחרים, אנחנו מקבלים את כל הפרטים המרבים, לוקחים את כל האירוע, מעבירים אותו לדסק השותפויות שהזכרתי מקודם שנמצא אצלנו של משרד החינוך, ומשרד החינוך שם יושבים נציגים בכירים שהם בדרגת מפקח, שהם ברמה של יותר ממנהל בית ספר, והם יוצרים קשר עם הבית ספר המדובר, מדברים עם היועצת ומנהלת בית הספר, ומכינים ורוקמים יחד תוכנית איך לסייע לאותו קטין, ובית הספר מבצע גישור באותה כיתה, באותה חבורת ילדים, על מנת להעלים את התופעה. ואנחנו ממתינים אפילו, אנחנו לא רק משגרים ושוכחים, הם צריכים לתת לנו משוב מה נסגר עם אותו אירוע. אני יכולה לתת דוגמה של ילדה בת 8 שיצרה קשר עם המוקד, וסיפרה שחברות שלה פתחו קבוצת וואטסאפ, ששם הן מגדפות אותה ומדברות אותה ואומרות עליה דברים לא יפים. הילדה ממש בכתה בטלפון, הם גם אמרו שיעשו לה כל מיני דברים לא נעימים, ופנתה אלינו, כמובן שאנחנו לקחנו את האירוע, והעברנו אותו למשרד החינוך, שטיפל מול בית הספר, ובוצע גישור בתוך הכיתה, בתוך המקום שם, והילדה אחרי זה כתבה לנו מכתב, והיא אמרה, כל כך הייתה מאושרת שהצלנו את החיים שלה, מבחינתה זה הצלת חיים. זה בדיוק מה שאת אומרת, שאת לא היית חוזרת לבית ספר אף פעם, אם זה היה קורה. אנחנו גם יודעים שהפתרון הוא בסופו של דבר, את יכולה להיעדר מבית ספר יום, יומיים, אבל גם ילד כזה שנפגע מבין שלא זו הדרך, לא זה הפתרון. התפקיד שלנו מבחינת הסברה זה להעביר את המידע שיש את כל מה שתואר כאן, שהוא נבנה רק כדי לתת פתרון, ושיש פתרון, ושיש כתובת. ואמרת, השטינקרית, אז יש את המונח, גם מונח מקצועי אקדמי של העומדים מהצד. וחשוב מאוד להעביר את המסר שלאף אחד אסור לעמוד מהצד ולחזות בפגיעה באחר בלי להתערב. אנחנו צריכים להעביר לילדים את המסר שיש להם כוח לעצור את הפגיעה עוד לפני שהיא מתעצמת, שהם חייבים להתערב, שהם לא שטינקרים, לדווח זה לא להלשין. לדווח זה לעתים להציל חיים, לדווח זה להגיד אני לוקח אחריות על התהליך ואני עוצר אותו. ונבה, אולי ממש לסיום, רק תגידי לנו על מה סדר הגודל שאנחנו מדברים על זה, כאילו על כל כמה ילדים נפגעים, מה... נתונים שגם הציג השר לביטחון הפנים גלעד ארדן, שבאמת הוביל את כל המהלך הזה במסגרת כנס ההשקה, מדברים על כך ש... כל ילד שלישי במדינת ישראל נחשף לאלימות ברשת, כל ילד חמישי נחשף להטרדה מינית. נתונים לא פשוטים, ומשימה שלנו בהתאם. טוב. אני אשמח אם אני יכול להוסיף שתי הערות בהקשרים האלו. קודם כל לגבי חשיפה או סכנות, אז מה שאני ראיתי במחקר זה שיש הבדלים מאוד גדולים בין גילאים. הילדים הצעירים יותר, כששאלנו אותם מה מסוכן ברשת,
גם הילדים וגם ההורים לילדים צעירים, 100% אמרו בריונות. כלומר, זה היה ממש הדבר הראשון, והתשובה היה כבר מחוץ לפה שלהם עוד לפני שסיימנו את השאלה, וזה היה מאוד ברור. הנושא של בריונות, ככל שהילדים גדלים, הוא הופך להיות ממש נון אישיו באיזשהו שלב. אף אחד מבני הנוער המבוגרים יותר לא היה מוטרד מזה, כי זה גם באמת דברים שפחות הטרידו אותם. הם מקמו גם את האינטרנט במקום קצת יותר נמוך בסולם הדברים המסוכנים, או ככל שאתה מתבגר גם דברים בעולם הפיזי הופכים להיות יותר מסוכנים, ואז נכנס גם העניין של המיניות. זה אצל בני הנוער הבוגרים יותר, העניין של המיניות תופס מקום מאוד משמעותי ברמת המסוכנות, גם ברמה של הטרדות, גם ברמה של סקסטינג שיצא משליטה, חשיפה של תמונות כמו שראינו מקודם, דברים שמעסיקים את בני הנוער הבוגרים יותר. ובאמת ככה אפשר לראות הבדלים מאוד גדולים בין הגילאים. רציתי להוסיף, אני חושבת שבאמת אני מברכת מאוד על הפעילות של המוקד, ומוקד כזה שמהווה איזשהו מקום בטוח לכל סוגי הדיווחים, ובאמת הפגיעות שילדים מרגישים ברשת זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני חושבת, ואם אני חוזרת לנקודות שהעליתי מקודם בנוגע למערכת החינוך, שלצד זה אולי יש מקום בתוך מערכת החינוך לחזק ולתת כלים לילדים ברמת השגרה, לא רק בטיפול במקרים לאחר שהם קורים. למשל, אנחנו ראינו ברעיונות שבני הנוער העלו כל מיני פרקטיקות מאוד מעניינות ומגוונות לאיך הם שומרים על עצמם ברשת. למשל, איך אני מחליטה אם לאשר עוקבים באינסטגרם. אז יש כל מיני פרקטיקות שונות שמראות, דיברנו מקודם על פערי הדורות, מראות על אוריינות דיגיטלית מאוד מאוד גבוהה. איך אני יודעת אם חשבון מסוים, אם ראינו בדוגמה באמת שאתי עלתה מקודם לגבי הילדות שנפגעו, איך אני יודעת אם החשבון הוא מזויף או לא? יש דרכים, יש כלים לבדוק את זה, אבל כשאין לילדים או לבני הדור את הדרך, או ככה שהם נשבים בקסמי התמונה האחת שלא אומרת הרבה והם נותנים אמון, אז אולי באמת זה מקומות שצריך לחזק בתוך מערכת החינוך ולהעביר הדרכות בשגרה, לא רק בשבוע בטיחות או אחרי מקרים מסוימים, שיתנו לילדים את הכוח ואת הביטחון הזה ברשת. מערכת החינוך פועלת לאורך כל השנה, יש תקופות C, אם זה לקראת היציאה לחופש הגדול או שבוע האינטרנט, שבוע הגלישה הבטוחה, אבל הפעילות נעשית במשרד החינוך לאורך כל השנה. היא נעשית גם לאורך כל השנה באמצעות גופי המניעה במשרד לביטחון הפנים, הרשות החדשה שבאמת פועלת ברוב הרשויות ועכשיו תפעל בכל הרשויות במדינת ישראל. יש תוכניות למניעת אלימות ברשת, ויש פה נושא מסר מאוד משמעותי, חינוך והסברה, חינוך והסברה, כדי לייצר מניעה ושלאתי לא תהיה עבודה, שאתי לא תצטרך להתעסק באכיפה. יאללה. טוב, אז בהצלחה. בהצלחה לכולכם. תודה רבה, דוקטור נאווה כהן אביגדור, דוקטור נילי שטיינפלד ורב ניצב משנה אתי בצר. רב ניצב. סליחה, ניצב משנה, נכון, צדק. בדרך. אנחנו צופים לך גדולות פה.